למדנו להגיד לא. איך זה קרה? תינוק מגיע, האמא רוצה להאכיל אותו, והוא כבר שבע. הוא מזיז את הראש. האמא לא מוותרת לו, נכון? מזיזה לצד שני, הוא מזיז את הראש שוב, ככה עד שנמאס לו. תלוי כמה זמן, זה אשכנזים או לא, אבל תלוי כמה זמן. ובסוף הוא מזיז את הראש מצד לצד, והאמא עוזבת אותו. האמא מבינה שהוא לא רוצה לאכול כי הוא מזיז את הראש. התינוק מבין אחרי כמה פעמים שהוא מזיז את הראש, זה אומר שתעזבו אותי. אז בעצם למדנו להגיד לא. אותו ילד מושרש בו איך להגיד לא. אז הוא מגיע לגיל 5, ואז ההורים מלמדים אותו את הדבר הכי חשוב בחיים. מה הם מלמדים? לשקר. כי הוא מגיע לדודה רחל, דודה רחל מבשלת לא כל כך טעים, אבל האגו שלה בשמיים. לפני שנכנס הילד לתוך הבית של דודה רחל, אמא או אבא תופסים אותו ואומרים לו, תקשיב, אם דודה רחל תשאל אותך איך האוכל, תגיד שהוא טעים, לא משנה טעים לך או לא. והילד מגיע ויושב וניגל ואוכל, ואז דודה רחל שואלת אותו, תגיד לי איך האוכל? הוא אומר, טעים מאוד, אבל הראש אומר את האמת.